zemlja Ante se zove. Da, i šta se onda desilo s I onda njim? se vratio se tu sada i sad je bio, ja sam ga upoznao, הנה. služio sam me upoznao s njim. סבתא תעמדי פה, אמא תעמדי פה. Here mom, put your hands out like this. לא רק אמא, לא את. את תשימי את זה בכיס שלך. יעוף לי my hat will flow away. לא. זהו. יש לי לזרוק פה- לאבנים? יש לי פה, איך אומרים, 19, יש לי פה 19 אבנים. אחד לכל החודש מה שאת היית פה, ואני לקחתי מפה. ומה שאני רוצה שאת תעשה, שאני רוצה שאת תיקח... אל תזרקי. לא, זה ככה. אנחנו שלושתנו עושה את זה ביחד. את לוקחת אחד ואת אומרת בקול חזק כמו שאת רוצה, באיזה שפה שאת רוצה, את תגידי המספר, you count each one, ככה 1, 2 וזה, אבל שנייה, את לקחת מאמא ואת אומרת, you know, 1, באיזה שפה כן. שאת רוצה, ואז את נותנת לי ואני זורקת בשבילך. 1, 2, 3, 4, 5, בקול חזק. 6, חזק כמו שאת יכולה. 7, 8, 9, 10, יותר חזק. 11, 12, 13, 14, עכשיו הכי חזק. 15, 16, 17, Do we have enough? 18, ועכשיו הכי חזק. 19. Ti se, draga Bogom, očima i zdravljem, da ni jednu ženu drugu nikad nisam voleo, jer ti si moja, samo moja, moja ljubav jedina. Koliko sam tamnih noći u samoći plakao, u mislima svojim bolnim, grešnim, tvoje telo grlio, jer ti si moja mezimica, ljubav moja jedina. אני שמחה שהיא הלכה איתי בגולי אוטו, בגלל זה שהרגשתי שמה שקרה משהו בינינו, איזשהו קשר יותר חזק. ואיפה אוהד נולד?
היא ילדה אותו למעלה בכרם, חתכה עם השיניים הטבור ונתנה חותנת, והיא אמרה, ילדתי לך נכד, והלכה הלאה לעבוד. Sve su crne zrele. Pa ja sam sigurno posljednji puta u životu tu, već sam toliko stara. I to je velika stvar da sam mogla da dođem i da se oprostim rade od tebe. Nikad ja to prošla nisam u životu, da tebe nema više. יש לי הגלויה האחרונה שהוא כתב לי ש15 שנים אני איתך. ולכל יום מה שאת חיית איתך, אני אומרת לך תודה. בגלל זה שאת הבאת לי השמש בחיים שלי. ותודה לך לכל יום, ותודה לך לבת שלי הנהדרת. וככה יהיה עד סוף חיי. זה היה בספטמבר ואוקטובר מת. כל דבר בא היום השני. ועל היום השני צריך לחשוב. לא על היום עכשיו, מה שקרה, על היום השני, מה שבא, על כל המהפכות, על כל הדברים, על כל הקשרים. צריך לחשוב מה יהיה יום אחר. כשנכנסת לכלא, חשבת על היום השני? אני עוד היום שלמה שהייתי עושה את זה שוב פעם. נכון, אווה, אבל הוא מת וטיאנה נשארה בחיים. נו, ומה? ומה? טיאנה לא תמות מזה. סך הכל אתה צריך לדעת שהיום היא כותבת לי שאני כל כך גאה על הכוח שלה. אני רק עכשיו מתחילה להבין הכל העולם שלך ודטליה וטבי דטלים בך בנפש שלך. ורוי מדושו, תאמיני לי, נשמה שלי, כמו שאני מתעוררת מאיזשהו יש שינה מאוד קשה ועמוקה. פתאום אני, počinjem da vidim oko sebe, אני מתחילה לראות מסביב דברים מה שבכלל לא ראיתי ולא הרגשתי ולא יכולתי בכלל לזהות. נשיקות מיליון. אמילי כל כך שמחה שאנחנו נהיה ביחד בחופש
ואותי בכלל אל תשאלי כמה שאני שמחה להיות איתך. שיהיה לך יום כיפור קל, שיהיה לך כל הזמן רק צחוק על הפנים שלך ובלב שלך ועל פנים שלך היפות. אני אוהבת אותך, טיאנה שלך. ותודה לאל שאף פעם לא היו לי חולשות ולא פחדתי. טיאנה נשארה בחיים. מחרת טיאנה הייתה יורקת עליי, על החולשות שלה. הייתי מטפלת בילדה שלי, נו ומה? מה היו הקונסקוונציות? תחשוב קצת. מה היא הייתה אומרת לי כשהיא אחר כך ידעה שאני חתמתי משהו כמו איזשהו פחדן, כמו שאיזשהו, איך אומרים זה, אתה יודע, שעבר בצד של אויבים, שמלקק את התחת שלכם שמה. ילדה טובה היו עושים לי ככה. שמעת אותנו שצריך לחתום שהוא היה אני? אוי, פחס. אוי, זה בדיוק אני.